אנחנו רואים היום, יש, אנחנו לא מדברים פוליטיקה, אבל מה שכתוב פה, יש לאדם אחד, האמריקאים לוחצים אותו. האירופה לוחץ אותו, האירופאים לוחצים אותו. מובארק לוחץ אותו. חוסיין, שיחו, מלך, נעמה, גם גם לוחץ אותו. לוחצים אותו. הימין לוחץ אותו, השמאל לוחץ אותו, זה כל אחד לוחצים אותו, מסכן נשאל לבדו. נגיד לו, אל תירא! תפתח בקדוש ברוך הוא, תפתח בקדוש ברוך הוא, תפתח במצוות ומעשים טובים, ואל תירא, אל תבחן משום אדם, לא משיחו ולא מחוג, מי שיהיה יהיה. אדם כשבוטח בקדוש ברוך הוא, ובוטח בקדוש ברוך הוא, חדש סובבנו. זה נאמר למצב הנוכחי היום. ויהיה רצון שאנחנו נזכה, שהקדוש ברוך הוא ידבר שונאינו תחתנו ולא תעשינה שום מידיהם תושייה של אומות העולם ולא כל האויבים שמסביב, וישראל יישב שקט ושענן ואין מחריד.